אהלן כולם. אני לא מפוקוס. אוי, שנון הפוקוס הזה. אופה, אני מפוקוס הזה. הנה. או. מצוין, עכשיו אני מפוקוס. טוב, שלום לכולם. אנחנו... זה ולוג... אני לא יודע אם יהיה ולוג אחרון. אבל זה ולוג סיום. לא חלטתי, אבל זה ולוג סיום. זה המוטיב. ולוג סיום של E3. זהו, הכל פורק. אנשים הולכים. אין פה שום דבר יותר. ומה שסוגרים. יש על הרצפה. פה עושים דברים. כל נגמר וזהו, אנחנו הולכים החוצה עייפים. אנחנו הולכים עכשיו, בעצם זה לא יהיה ולוג אחרון, כי אנחנו נצא את ולוג היום בערב. היום, עכשיו אנחנו בדרך לצאת מהכנס, אנחנו הולכים לסופר לעשות קניות. אנחנו עושים ברביקיו של גיימר ספק היום בערב, יש כל הצוות. רק בשר זאבים. כן, אנחנו זאבים גיא. זהו. וזהו, אנחנו... לא, נמרי שלוש, עד שנה הבאה. See you next year, June 13, 15, 2017. היה מאוד כיף. אני הכי נהניתי מהיום האחרון, אני לא יודע מה איתכם. אני הכי נהניתי מהטיסה לפה. בסדר. בסדר. אם יש משהו שרוצים להגיד שלכם, אני אתן לרעיון שמדבר. אנחנו עייפים, פשוט היה יום מאוד ארוך. אני אוהב את הזמן הזה ב-E3 עכשיו, כי הזמן היחיד ששקט ב-E3. זה גם נכון. זה נחמד, עכשיו אתה צורח לי באוזן ב-17 שחות. נכון, לא יודע, אני מתחג לכם, כי פה שמים שטיח על הרצפה. כן, בשבילנו. השטיח האפור, השטיח האפור המתונף. ושמחים שאנחנו נופים מפה. כן. הנה, אנחנו נראה לכם איך המדרכה בחוץ נראית לפני שאתם יוצאים. כן. זהו, היה פיידי, דיברנו על פיידי בזה. יש לי פה. בסיכום יום שלנו. בואו תבואו, כן. שנה הבאה כולכם באים איתנו? כן. יאללה, שנה הבאה מטיסים את כל הגיימר ספק לחו"ל. כל הקמיוני. כן. אבל חבל שזה רק לאנשי תעשייה. נו. איך היה החום שנצא? אוקיי. יהיה בסדר. אנחנו יכולים להנטיס. אבל, היי, אם אתם רוצים להצטרף לגיימר ספק, זה בני חבר, זה 200 בכל? משהו כזה? זהו, כאן הסוף, אנחנו בדרך החוצה. הגענו, הנה, אור לילה. זה לא ניאון. אור לילה, ועומד, אני אעשה את זה ככה שזה יהיה דרמטי, נראה את השלט שלי שלוש מאחורינו, ו... זה גיימר רדאר, זה לא E3. נו, טוב, רגע, אנחנו מפעים פה, אנחנו עושים לאנשים בתוך הצילום. אוי, שעשינו פרסומת לגיימר רדאר. אוי, לא. אוי, לא. ולמעלה, מה יש? ריקור, מה זה? נראה, כן. פאורפוינט. אבל הנה, יש E3 מאחורינו. מאחורי גיא, הנה, מאחורינו. גיא, תיס את הראש. יאיי. כל החברים, עוד הפעם הבאה, תהנו. יאללה, ביי.